צהריים טובים לכם, כמעט שבת שלום כמו שאומרים, אנחנו בשעה מרגשת, כמה שעות לפני המעבר בין חול לקודש, דיברנו בתוכנית שאלת הרב הראשי, התוכנית החדשה שלנו כאן בערוץ 20 עם הרב דוד לאו היקר, על הנושא הזה של הרגעים האלה שלפני כניסת השבת, כמה תכונה יש ברגעים האלה, ומצד שני הנפש נפתחת, השמיים נפתחים, זה הזמן לשאול שאלות, כל מה שעולה על דעתכם, אהבה, זוגיות, פרנסה, כמובן שאלות בהלכה, מה לעשות, מה לא לעשות, מה כן לעשות, נמצא איתנו כאן האדם המוסמך ביותר והמדויק ביותר כדי לפזר לנו קצת את הערפל, היה שבוע עם הרבה ערפל הרב, אז זה הזמן לפזר קצת ערפל, מה שלום הרב? ברוך השם, ערב שבת, מה יכול להיות רע? נהדר. ספר חדש, ספר שמות, ספר הגלות והגאולה, אז שמחים. הרב מוכן לשאלות? מאזין. קדימה, אז אנחנו נצא מיד לדרך, הזמן רץ והמלאכה מרובה. שואלת אותנו רחל מאירי מרמת גן. אם ברכתי ברכה לא נכונה לפני האוכל, האם אפשר לברך את הברכה הנכונה אחרי שהתחלתי לאכול? טוב, בואו נעשה סדר מעט בדברים. אנחנו מברכים לפני דבר מאכל, מודים לבורא עולם, ולכל דבר מאכל יש גם את הדברים המיוחדים לו. אם זה פרי עץ, אם זה פרי אדמה, אם מדובר במאפים, או אם מדובר בדבר שאני קובע עליו סעודה, ואז אני מברך גם המוציא לחם מן הארץ. והברכות הן ברכות שונות, ברכת שהכל נהיה בדברו, כל אחד בהתאם לדברים שלו. לעומת זאת, אנחנו יודעים שיש ברכות שיכולות להיות כוללות. למשל, אם אדם ברך על פרי עץ, הוא ברך בטעות ברכת בורא פרי האדמה, יצא ידי חובה. ומדוע? מכיוון שגם העץ מגיע מהאדמה. יפה. ואם ברכתי ברכת שהכל נהיה בדברו, למרות שלכתחילה ראוי להודות לבורא עולם על כל דבר פרטני, על כל דבר בפני עצמו, אבל מכיוון שברכתי שהכל נהיה בדברו, זו ברכה שוב כוללנית, אז הודיתי לו על שהכל, כולל פרי העץ, כולל פרי האדמה. כך שאם אני מברך על דבר שהוא ברכתו מבוררת, כלומר היא מדויקת מאוד, ברכת עץ, ברכתי בטעות לא עץ, אלא אדמה, או שהכל, יצאתי ידי חובה. אבל אם על מים, למשל, ברכתי בורא פרי העץ, זו ברכה לא נכונה. כי זו ברכה שאני לא יכול לברך אותה כרגע. אני, את הברכה הזאת לא מתאים. אתה אמור לברך על המים ברכת שהכל נהיה בדברו, הם לא יצאו מן העץ, הם גם לא מן האדמה. במקרה כזה, צריך לעצור, וצריך לברך את הברכה הנכונה על המשך הלכה. האכילה או השתייה. זאת אומרת שאם... גם אם כבר שתיתי... אם סיימתי את השתייה, אז אין מה לעשות. אם סיימתי את השתייה, זו ברכה לבטלה, וחבל, צריך לעמוד ולשפר, ותמיד טוב גם ללמוד הלכות ברכות. אבל אם עוד לא סיימתי את השתייה, קודם כל אם יש לי שתייה בפה, נשים אותה קצת בצד, באחת הלחיים, ונברך, ואז נשתה את ההמשך, אבל אחרי ברכה מתאימה. מעניין, יש כל כך הרבה, הרב, דברים כמו בננה ופפאיה, זה כל כך מבלבל, הרב אולי יכול לעשות קצת סדר, בננה זה עץ או שזה אדמה, אני עדיין לא הבנתי. חצי עמוד בגמרא במסכת ברכות, עוסק בשאלה הספציפית של בננה, ומדוע? כי בסופו של דבר, ההגדרה מה זה עץ ומה זה ירק, זו בדיוק ההגדרה שעליה דנים, ולכן גם הפפאיה היא סוגיה שדנים עליה, הבן איש חי כותב על הפפאיה הגדרה. זה משמעותי הן לענייני ברכות, הן לענייני עורלה. יש לנו הרי הלכה ששלוש השנים הראשונות שהפרי נמצא על העץ, זה אסור באכילה. שלוש השנים כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, וערלתם עורלתו את פריו, שלוש שנים יהיה לכם ערלים, לא יאכל. היות ששלוש שנים זה אסור באכילה, אבל זה רק עץ מאכל. זה לא מדבר על שיח, זה לא מדבר על ירק, ולכן מאוד משמעותי, אם אני מגדיר דבר כעץ, גם לברכה וגם לדיני עורלה, אם אני מגדיר אותו כירק, שוב אותו הדבר, ואם זו ברכת שהכל, יש לנו גם משמעות נוספת, אם אני נוטל דבר להערכה, אז יש ברכת בורא מיני בסמים, שזה בעצם על דבר כללי.
יש אבל בורא עשבי וסמים, שזה ריח שיוצא מהסבים, אבל אם אתה נוטל הדס להערכה, בורא עצי וסמים. ולכן אתה יכול לראות בקהילות מסוימות שרוצים להרבות בברכות, יעמוד לך יהודי בליל שבת, יעמוד ביציאה מבית הכנסת, ואנחנו זוכרים את אותו יהודי שרבי שמעון בר יוחאי מוצא אותו בגמרא, שהוא רץ עם שני הדסים לבית הכנסת, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור, ואז היהודי הזה רץ לו עם שני הדסים, ומגיע כדי שאנשים יכולים יהיו לברך, להוסיף עוד ברכה, ולצאת עם ריח טוב מבית הכנסת. עוד אחד בצאת השבת. אז מילה אחת נשאר שאלה בה, בננה ופפאיה, עץ או אדמה? בננה, אדמה, בלי שום שאלה. על פפאיה אני מברך בורא פרי אדמה. אני מציין שיש על זה דיון הלכתי, הוא מאוד משמעותי, אבל להלכה תברכו בורא פרי אדמה. ופטריות זה שהכל? פטריות שהכל, בעיקר בימינו, כי פטריות הן לא צומחות דווקא אחר הגשם. הפטריות היום מגודלות במקומות של בתי גידול סגורים, בצורות שונות. אנחנו מגדלים היום את הפטריות, הן לא צומחות מן האדמה. אז ברכת שהכל. נהדר, אנחנו ממשיכים מיד לנושא מרתק, נושא המזוזות. דוד בשרי מאור עקיבא שואל אותנו, סיימנו לבנות בית חדש. מזל טוב, דוד, תבורכו. איפה צריך לקבוע מזוזות, הרב? התורה אומרת על מזוזה, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. זאת אומרת, יש פה בית ויש פה שער, שער אל הבית. זאת אומרת שבעצם בכל שער, בחומות, אנחנו נמצאים בעיר הקודש ירושלים, בשערים הייתה מזוזה. שער יפו, שער שכם, בשערים מזוזה, כי זה שער אל העיר. גם אם בנה אותה עומר, בנה את החומה, אבל ברגע שיהודים גרים במקום, יהודים זה שער אל העיר, אמנם השער מוביל אל רחוב, אבל זה שער העיר, ולכן קובעים במזוזה. אני יכול אגב לציין, מסביב לעיר ישנו עירוב שמקיף את העיר, וזאת צורת הפתח. כלומר, זה בעצם שערים, שערים, שערים. אנחנו לא קובעים שם מזוזה, כי זה מקום שאינו משתמר. זה נמצא במקום שבעלי חיים יכולים להיות שם, השמש, הגשם עשויים או עלולים לפגוע, וכדי לשמור את המזוזה, המקום, הפתח הזה אינו משתמר, לא קובעים שם מזוזה. אז דבר ראשון, שער. דבר שני, בית. בית זאת אומרת מקום שגרים בו, בית זה מקום שהשימוש הוא מקום מגורים. אז צריך שיהיה לחדר שטח של דלת אמות על דלת אמות, כלומר שיהיה בו 2 מטרים על 2 מטרים, זה המינימום, כך שאם זה חדר ארונות קטן מהשטח הזה, אתה לא קובע בו מזוזה, אבל אם יש את השטח הזה, קובעים מזוזה גם בחדר ארונות, קובעים בצד ימין בכניסה לכל חדר, כשבאים מהמרפסת לחדר, המרפסת בדרך כלל אינה מקורה וסגורה, אלא היא פתוחה, אז המרפסת אינה מחויבת במזוזה, כי היא לא חדר, אבל מהמרפסת אתה נכנס הביתה. גם אם אתה בקומה ה-20, וכדי להגיע למרפסת אתה נכנס לבית, לסלון, ומהסלון אתה יוצא אל המרפסת. אז במרפסת אנחנו כן שמים מזוזה אבל בכניסה. אבל אני קובע מזוזה במרפסת לא בגלל הכניסה אל המרפסת, אלא הכניסה מהמרפסת לבית, בצד ימין של הכניסה לבית, צריך לוודא רק שזה שוב במקום שמור. אגב, טיפ קטן, מתכת זה דבר מאוד יפה, אבל אם עלולה השמש להיות שם על המקום, על המשקוף, על המזוזות במקום הזה, אל תשתמשו בקופסת, בעטיפה, בבית של מתכת, כי המתכת מחממת והיא תרגום זהה, ואז האותיות עלולות להיפגע. ולכן צריך לדעת לשים בצד ימין בכניסה לחדר, למעט חדרים שהשימוש בהם הוא שימוש שאינו נקי. קרי, לא קובעים בכניסה לשירותים, לא בכניסה לאמבטיה, וגם אם יש לכם חדר שיש בו רק מכונת כביסה, או מכונת כביסה הוא מייבש, והמקום הוא קטן, גם לחדר זה לא תקברו מזוזה. מעניין מאוד. תודה רבה, הרב. עברנו בסקירה עברנו על כל הבית. על הרבה. על כל הבית. שאלה, הרב, לגבי מזוזות,
לפעמים אני שואל חברים שפחות בקים, אני אומר, יש לך מזוזה, אני לוקח כמובן לא שכולם יש מזוזה, בטח, יש לי, אומר לי, בטח, יש לי מזוזה, רק אין לי את הקלף. עכשיו, הקלף זה המזוזה. הקלף זה המזוזה, בהחלט הכיסוי זה בית, זה ראוי, זה יפה, זה מכובד. אבל יש חשיבות לבית, זה מה שאני שואל, האם הבית של המזוזה זה משהו חשוב, והאם צריך לבדוק מזוזה פעם בכמה זמן, האם אדם צריך להחליף מזוזה בביתו? ראשית, צריך לקבוע, צריך את המזוזה, צריך לבדוק אותה, אחת לשבע שנים, אלא אם היא במקום בעייתי, כפי שציינתי, שמועד לשמש או ללחות של חורף, ואז כדאי לבדוק אותה לפני. יש גם הגדרה שמזוזה שנכתבה על ידי מומחה, וכאן אולי זה המקום. יש זיופים רבים מאוד בנושאים הללו. זה נורא. איך אדם מרשה לעצמו לזייף, להטעות אנשים בנושא הזה. יש אגב גם חוק למניעת הונאה במזוזות, בסתם בכלל, ספר תורת תפילין מזוזות. לצערי, לחוק הזה אין שיניים. שר הדתות צריך היה לתקן בתשעין למדלד, צריך היה לתקן תקנות, וכשנכנסתי לתפקידי, רציתי לממש והתברר שהיות שחלפו שנים רבות כל כך, צריכים לחדש את החוק, שוב לחוקק אותו מחדש, ואולי כאן לכנסת הבאה, שבעזרת השם כבר תוכל לחוקק חוקים, כדאי יהיה לשים לב לחוקק שוב את החוק, כי לצערי ישנם זיופים. מצאנו מזוזות, אדם הצליח על ידי מכונת לייזר לרמות, הצליח, זה כואב לי, אבל הוא הצליח לרמות, ומזוזה שמגיעים מוסמכים התקשו לזהות שהיא לא נכתבה על ידי אדם. וואו. זה, וואו. היום זו הטעיה, רמייה, ולצערי, אני לא מצליח שוב להבין, בכלל אני לא מבין איך אנשים מרמים במסחר, בדבר שאינו שלהם, אבל גם בענייני קדושה, זה כל כך כואב הלב, אנשים קונים מזוזה, ומתברר שהיא לא קשרה. שימו לב כשאתם קונים מזוזה, שאתם קונים אותה במקום מוסמך, על ידי אנשים שמוסמכים, ואת המזוזות הללו תשמרו היטב, במקום בצורה ראויה. בית המזוזה חשוב, כי הוא שומר עליה, וגם עטיפה למזוזה, שלא יהיה גלוי הכתב, אלא שיהיה עטוף, זה נותן לנו עוד עטיפה מסוימת, שאז אתה יכול גם ענייני חולין שאתה עושה בחדר, לקיים כשיש הרב, עטיפה אחת. הרב, איך אנחנו יודעים לדעת מקום שהוא מוסמך? זאת אומרת, איך נדע לאן לפנות, איפה כדאי לקנות מזוזה, איפה לא? אני מציע בכל מקום ומקום לברר ברבנות המקומית, לברר אם המדובר הוא באנשים מוסמכים, לבקש את ההסמכות ולשאול, פשוט לשאול, וכמו שאתה תרצה לוודא שאתה קונה מכשיר חשמלי, אתה רוצה לוודא מי האבא של זה, לא פחות ענייני הקדושה, אל תסמכו במחילה על הזקן הגדול, גם לא על הכיפה הגדולה, וגם לא על תמונה של הבבא סאלי שיש לו על הקיר. המקורי, המקורי, המקורי. כן, תבדקו, כדי שבאמת המזוזה תהיה כהלכתה. נהדר. והרב אמר, אחת לשבע שנים, לבדוק מזוזות בבית. תודה על הערה הזאת, אנחנו עוברים כבר לשאלה הבאה, בוואטסאפ שולחת לנו גלית, מהוד השרון. שאלה נהדרת, שבוע שעבר דיברנו על סעודת אמנים, והרב אמר שלא לעשות סעודת אמנים. זה היה בזום. כן, לא לעשות סעודת אמנים דרך הזום. היא שואלת, האם מותר להתפלל במניין, כאשר תשעה מהמתפללים נמצאים בתוך בית הכנסת, והמתפלל העשירי נמצא במרפסת של בית הכנסת, בגלל החשש מנגיף הקורונה. אז בזום אמרנו בוודאות לא, אין לזה שום משמעות, האנשים צריכים להיות יחד. עכשיו השאלה לגבי מרפסת. מה אומר הרב? השאלה היא נידון גדול מאוד בפוסקים, אבל לו תשעה נמצאים בבית הכנסת ואחד במרפסת, והוא רואה את בעל התפילה, הוא רואה את האנשים, הוא מצטרף. כאשר המדובר הוא במניין שמורכב מכמה מקומות, ועסקנו לצערי עם נגיף הקורונה הרבה בשאלות הללו של תפילת מרפסות, הפוסקים דנו בשאלה. מעניין, סבא רבא שלי, הרב שמואל יצחק שור, היה רב של עיירה בגליציה, מונסטריץ', עיירה ליד לבוב, לבוב קוראים לה יוצאי רוסיה, או למברג היו קוראים לעם היהודי, והוא היה פוסק חשוב בשאלות ותשובות מנחת שי. הוא כותב שם כבר לגבי הרכבת, קרונות רכבת, איך ניתן לעשות
להתפלל במניין ברכבת, כאשר ישנה הפרדה, כל אחד נמצא בקרון שלו, אבל רואים אלו את אלו, והוא מתיר, והוא מגדיר שזו תפילה במניין, והוא מגדיר זאת ברגע שהם רואים אחד את השני. זאת אומרת שבמרפסות, כשרואים אחד את השני, יש לנו מניין. כאן, במקרה שלך, שתשעה בתוך בית הכנסת, ואחד רואה אותם, והם רואים אותו, בוודאי שמדובר במניין כשר, וראוי שיתפללו, שיזהרו וישמרו מהנגיף כהלכתו. מדהים הרב, איך יהודים תמיד יודעים, גם כשעושים להם קשיים, גם כשזורקים אותם, תמיד יש את היצירתיות, למצוא את הפתרון ככה ולהגיע לפתרון הנכון מהסיפור שסיפרת, ועכשיו אנחנו גם נכנסים לספר שמות וכל העניין של הגלות, נדבר עוד על פרשת השבוע, לקראת סוף התוכנית. עוד נגיע לזה, אני רק אציין שכשהוא עונה על השאלה, הוא מתבסס על תשובת רשב"א, על רבותינו הראשונים מלפני 800 שנה, שגם הוא כבר דיבר על מרחקים והבדלים של אנשים שנמצאים בבתים שונים. העם היהודי מחפש את הכללים של התורה, זה לא משתנה אף פעם. מדהים. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. מדהים. רק אנחנו בוחנים את השאלות המציאותיות לאור הכללים שיש לנו. נהדר. אז אנחנו עוברים ישירות לנתניה, כמו שאומרים. רבקה שואלת אותנו, היא שדכנית בהתנדבות, האם מותר לה לעיין במחברת שידוכים בשבת? את יודעת, רבקה, קודם כל, את תבורכי. כי את עושה מצווה גדולה. את עוסקת בדבר שהוא משמעותי מאוד, רצון הקדוש ברוך הוא. התורה קובעת שהקדוש ברוך הוא מלכתחילה. לא טוב היות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ולכן הקדוש ברוך הוא מדגיש לנו בפרשת בראשית, זכר ונקבה ברא אותם, כך צריך להיות. הנביא קובע לא תוהו ברעה, לשבת יצרה. ובהחלט להקים בית, דבר גדול וטוב, ואולי זו גם ההזדמנות שלנו לומר לכל הרווקים, רווקות, פנויים, פנויות, חבר'ה, בבקשה, אל תחפשו את האביר על הסוס הלבן, אלא תשמחו ותראו את המעלות שיש בבין בת הזוג שנראה לכם, תבחנו את הדברים האמיתיים ותתעלמו מדברים קטנים, כי באמת על זה להתעכב זה לא מוצדק. המציאות היא שאנחנו רואים בתים שרב המשותף בין בני הזוג, למרות שלא לגמרי זהים אחד לשני, והלוואי ולכולם אנחנו נראה את השמחה ואת האושר והאהבה שיש בין בני הזוג. לפעמים משלימים אחד את השני. בדיוק כך. אז לכן, לא לחפש רק. רבקה, את עושה דבר שהוא מצווה גדולה, והמצווה הזאת גם בשבת, גם בזמירות שבת, אנחנו מציינים שאחד הדברים שאנחנו מתירים לעשות, חפציך אסורים, וגם לחשוב חשבונות זה אסור, הרהורים בחפציך מותרים ולשדך הבנות. וכבר אמרו המפרשים, גם לשדך הבנים זה בסדר, רק מה, למה כתוב הבנות? כי זה בחרוז מסתדר יותר טוב. אבל בהחלט, מצווה גדולה, תמשיכי. תשובה נהדרת, הרב, ואני בעוונותיי תל אביבי, יפואי, אני גר ביפו, לא. אבל נולדתי בתל אביב, לא גם נורא. גם אני נולדתי בתל אביב. נולדת בתל אביב, יש שם דברים טובים. אני חושב שאחיך חיתן אותי. הרווחת. לגמרי. אז אני מכיר הרבה רווקים תל אביבים, פחות או יותר בני גילי, אני הייתי בן 40. האם, והם יוצאים לשידוכים, חלקם מתחזקים, חלקם פוגשים, האם יש לרב איזושהי נקודה, מה צריך לחפש? מה לחפש? מה, איפה? איפה? כי אני רואה, מחפשים, הולכים לאיבוד בכל כך הרבה חיפוש, אפשר לדייק אותם קצת. מה מחפשים בבן זוג? מה חשוב? זו שאלה אני אולי אנסה להגדיר משפט אחד, שאני אציע לכל חבריך, אם הלב רוצה והשכל לא מתנגד, או אם השכל רוצה והלב לא מתנגד, לכו על זה. Okay. אתה מחפש מישהו שהייתה הגדרה של אחד המשוררים שהוא אמר מאוד מדויק, אני מחפש לב תקוותיי גם תקוותיו, יחוש עושר, יבין כאב. זו הגדרה יפהפייה ומאוד מדויקת. ואני אומר שוב, אם הלב רוצה והשכל לא מתנגד, או השכל רוצה והלב לא מתנגד, לכו על זה, אל תתעכבו, אלא ביחד תבנו את עצמכם ותתפללו. כי תפילה וברכת השם זה דבר שצריך
כל הזמן. ואגב, אני אומר את זה לא רק לרווקים, גם לנשואים. כי חיי נישואין צריכים תחזוקה כל הזמן. האיש צריך להבין שרעייתו זה לא דבר מובן מאליו. הוא צריך לתת את מקסימום היחס, מקסימום ההתנהלות הראויה, וכנ"ל האישה אל האיש, בהחלט צריכים לתחזק את חיי הנישואין ולחפש, והתורה נותנת עצות רבות בדברים האלו. אחד הדברים בסוגיית טהרת המשפחה, שכל מהותה היא שאחת לחודש שוב יחפשו אחד את השני, והדברים הללו הם תועלתיים, לחפש, לבנות ולהתפלל לבורא עולם. פשוט נפלא, ומהפה שלך הרב, שנצליח לחבר בין השכל והלב, זה כל כך חשוב באמת לכל עניין בחיים האלה. אנחנו עוברים לשאלה טלפונית כרגע, בשידור חי, ליאל. שלום, בוקר טוב. שלום הרב. שלום וברכה. שלום כבוד הרב. רציתי לשאול בבקשה שאלה בנושא ברכות על מאכלים שאני תמיד מסתבך איתם, שהם מורכבים פשוט משני מאכלים, כמו קרמבו, הביסקוויט והקצפת, או שניצל שבציפוי פירורי לחם, או גלידה בגביע. כל פעם שנפגשים עם המאכלים האלה זה דיון מחדש, מה צריך לברך, ואני אשמח לשמוע תשובה מעליו. קודם כל, ליאל, אני אציין דבר אחד. אענה לך ספציפית על שלוש השאלות ששאלת, אבל יש כלל אחד שאתה צריך תמיד למצוא כיצד הוא מתורגם להלכה במקרים שציינת. הכלל אומר שכאשר יש עיקר ותפל, אתה מברך על העיקר ופותר את התפל. אבל זה בתנאי שאין מין דגן. אם יש מין דגן, אחד מחמשת מיני דגן נמצא במקום, הוא הופך להיות העיקר, אבל בתנאי שהם מעורבים, שהם ביחד. למשל, לא ציינת דוגמה של עוגת גבינה. עוגת גבינה, יש בה את הבסיס שהוא מין דגן, והיא נאפית ביחד עם הגבינה, זאת אומרת שניהם נאפים יחדיו, וברגע ששניהם נאפים יחדיו, אז זו מציאות שכבר נעשו יחד. אני מברך כאן ברכת בורא מיני מזונות, למרות שיש רק מעט מהגבינה, מהדגן. לעומת זאת, כאשר יש לי קרמבו, אלה שני דברים נפרדים. הביסקוויט נפרד, והקרם הוא נפרד, הם לא ביחד. וכאן אני אולי רוצה, סליחה במחילה, לקלקל קצת את ההנאה של האנשים מהקרמבו. יש פה גם קדימה בברכות. קודם מברכים בורא מיני מזונות, שהיא ברכה מבוררת יותר, כפי שאמרנו בתחילת התוכנית. אחר כך מברכים ברכת שהכל נהיה מדברו, שהיא כוללת הרבה דברים. זאת אומרת, אני הרבה מאוד זמן לא אכלתי קרמבו, אבל כשאכלתי, הפכתי אותו. ברכתי בורא מיני מזונות על הביסקוויט, כי הוא נפרד לגמרי מהקרם, ולאחר מכן ברכתי ברכת שהכל, ואכלתי את הקרם עצמו. כך ברכת הקרמבו. לעומת זאת, כשיש לך גביע של שוקולד, גביע גלידה, במקרה כזה, אני לא אפוך ואברך קודם כל ברכת בורא מיני מזונות, מכיוון שהגביע מיועד להחזיק את הגלידה. אז כאן אני מברך ברכת שהכל על הגלידה, שהיא העיקר, למרות שיש פה דבר מזונות, היא העיקר, ולכן אני מברך עליה ברכת שהכל, ופותר גם את הגביע. אם אני כל כך אוהב את הגביע, יש לו באמת טעם כל כך מיוחד, אז אני יכול, כאשר אני מגיע לגביע, לברך ברכת בורא מיני מזונות, אבל זה רק אם באמת הוא מאוד טעים לי, או שאני רק כבר מחזיק ביד, אז אני אוכל את הכל. בשניצל קל יותר, כי בשניצל שם הפירורי לחם הם רק לשמור שהחזה העוף לא יידבק, וקצת להוסיף טעם, שהחזה העוף לא יישרף במחבת. זה לא בא כחלק מהמאכל, אלא לתועלת המאכל, ולכן רק ברכת שהכל על השניצל, נתנו שלוש דוגמאות, ומהכללים הללו, כפי שאמר הלל לאותו נוכרי שבא להתגייר, אידך זיל גמור, אז בוודאי גם נכון הדבר ליהודי מלידה. היתר, נמשיך ללמוד בהתאם לכללים. נהדר הרב, תודה רבה על התשובה. בסדר ליאל, הכללים ברורים? כן, מצוין, תודה רבה. תודה.
ליאל, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות. תחשבו בינתיים על שאלות. הרב דוד לאו נמצא איתנו כאן לענות לכם על כל שאלה. הפסקת פרסומות, ומיד חוזרים לקראת שבת. תודה שחזרתם אלינו לתוכנית שאלת הרב הראשי, הרב דוד לאו, שעונה לכם על שאלות מכל הסוגים, מכל הגוונים בענייני יהדות. אנחנו עוברים מיד לשאלה הבאה, כי הזמן קצר ושבת כבר ממש נושפת בעורפנו, כמו שאומרים. שואל אותנו אלי דהן מצפת, חבר שלא שומר שבת, שלח לי סרטון שהוא צילם במיוחד עבורי בשבת. האם מותר בצאת השבת לצפות בסרטון? הכלל בהלכה אומר שאסור להנות ממעשה שבת. כלומר, אני לא נהנה ממעשה שנעשה בשבת, ויש כמובן דיון גם אם זה נעשה עבורי, נעשה לאחרים, אבל אם חלף הזמן במוצאי השבת שבו המלאכה יכולה הייתה להיעשות, יש מקום להקל בדבר, ואז אנחנו מגדירים את זה בכדי שיעשה. אם הוא עשה את זה לא רק בשבילך, אלא הוא עשה את זה לאחרים, או שהוא עשה לעצמו, שוב השיקול הוא שונה. כי ברגע שאדם עשה את זה למען אחרים, למען הרבה אנשים, למשל, אדם לצערי צילם אירוע חדשותי בשבת. הוא לא צילם את זה בשבילי, הוא צילם את זה כדי שכולם יראו. אז הדבר הזה נעשה עבור אחרים, היות שחלף פרק הזמן בצאת השבת, שבו ניתן היה להסריט ולשלוח, אז אפשר יהיה בצאת השבת לראות את האירוע הזה. אבל אם כל הצילום היה מלכתחילה, עבורי בלבד, וזה נעשה בשבת, ואני אדגיש גם דבר אחד נוסף, במזיד, יש פה בעיה. כלומר, אם מדובר באדם שלא מודע לערך של שבת, לא יודע מה החשיבות של קדושת השבת, אני יכול להקל בדבר. אבל אם מדובר במישהו שיודע מהי שבת, שמבין שגם עבורי שבת זה מיוחד במינו, במקרה כזה זו בעיה, ולכן כדאי לחבר הזה לא לפגוע בו, אלא לומר לו, בוא נכבד גם אותי, ועשה לי טובה להסריט בצאת שבת. והודעות וואטסאפ, נניח אני סוגר טלפון בשבת, שומר שבת, אני פותח במוצאי שבת את הטלפון, מפוצץ הודעות וואטסאפ. אז תפתח לא מיד בצאת שבת, אלא קצת אחרי, כדי שבצאת השבת זה יהיה זמן שיכולים היו לשלוח אליך את ההודעה בצאת השבת. אוקיי, טוב. אז אני מזכיר שוב את מספר הטלפון, כדי לשלוח לנו במהלך השבוע, לקראת התוכנית של שבוע הבא, אנחנו נעבור על השאלות שלכם, 050-73-23-111, 050-73-23-111, פוצצתם אותנו בהודעות השבוע, תמשיכו ככה גם בשבוע הבא, הכל מגיע, ואנחנו בוחרים את השאלות הרלוונטיות. פרשת השבוע, הרב, נכנסים לספר שמות, כמה מילים, על המסע המחודש שלנו, שמתחיל השבוע, השבת? אני אולי אגיד מילה אחת, דווקא על התקופה שבה אנחנו נמצאים בהקשר מסוים. כאשר משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, מי אנוכי כי ילך אל פרעו וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? רש"י מפרש שמדובר על שתי שאלות נפרדות, אבל הספורנו אומר שמדובר פה על שאלה אחת שהיא משמעותית, כי הקדוש ברוך הוא עונה לו, שלחתיך וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים על ההר הזה. אומר הספורנו, תשובה פשוטה שאולי אני אסביר אותה בסיפור פשוט. נפטר אדמור גדול, יהודי צדיק, תלמיד חכם, מנהיג קהילה, נפטר לבית עולמו והותיר שני בנים. האחד מאוד רצה להיות אדמור, אבל הוא לא כל כך מתאים. יש לו עוד מה ללמוד וגם לשפר בהתנהגות. לעומת זאת, השני מאוד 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 מתאים, אבל ממש לא רוצה. בסיום השבעה יושבים השניים, ואז מחליטים ביניהם, רגע, אתה רוצה, אתה לא רוצה, הנה מצוין. ההוא שרצה, הוא מתיישב על כיסא אביו, השני יושב לו בפינה בבית המדרש, לא תופס מקום, ממשיך לעבוד את השם כרגלו. והנה חולפים הימים, ואפשר לרמות את הציבור קצת זמן, אולי קצת הרבה זמן, אבל לא הרבה מאוד זמן.
והציבור קלט בדיוק שאם רוצים ללמוד, רוצים לשמוע, רוצים לעקוב אחרי ההתנהלות, רוצים לקבל עצה טובה, הם למדו ממי יש לשמוע וממי פחות. ואז הציבור התחיל ללכת לשני. חולפת לשנה, ואז מגיע יום הפטירה של אביהם, פוגשים את הסבא הגדול, סליחה, פוגשים רב גדול, שכן, שהיה חבר של אביהם, ואז הם אומרים לו, שמע, זה נורא מוזר. אותו אחד שיושב על הכיסא אומר, אני רוצה שכולם יבואו, אף אחד לא בא, אני לא מבין למה לא באים. השני אומר, אני רק רוצה לעמוד בצד ולקיים מצוות השם, למה באים אליי כל הזמן? למה עוקבים? למה שואלים אותי שאלות? למה? אומר לו הרב, אתה שואל למה באים אליך, לכן באים. אתה שואל למה לא באים אליי, לכן לא באים. זה מתאים מאוד. משה רבינו אומר, מי אנוכי כי ילך אל פרעה? אני לא מתאים. אני קטן, זה לא... אומר לו הקדוש ברוך הוא, מצוין. אתה אומר, אני לא מתאים? בדיוק בגלל זה רציתי אותך. אתה רוצה סימן שאני אוהב את הצניעות הזאת? כי שים לב, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוקים, איפה מקבלים את התורה? זוכרת ריב ההרים שהיה בזמן של מתן תורה? תבור אומר, אני גדול, חרמון אומר, אני ראוי, כרמל מציע את עצמו, והקדוש ברוך הוא בוחר מה שיאמר שלמה, בעת צנועים חוכמה, בהר הקטן, הר סיני. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את אלוקים על ההר הקטן הזה, כי אני מעריך את הצניעות ואת החוכמה. בוחר הקדוש ברוך הוא במשה, דווקא בגלל שהוא אומר, אני לא ראוי, יש לי עוד מה ללמוד, יש לי עוד מה לשפר. מי שמודע לזה שאני עוד לא מושלם, הוא זה שנבחר להושיע את ישראל. הרב, תודה רבה לך עם המילים החשובות האלה על ענווה ועל צניעות. אנחנו נסיים. שתהיה לכם שבת עם ענווה, שקט נפשי, שמחה וכל טוב. שבת שלום. תודה רבה הרב לאו שהיית איתנו.